שלום כבוד הרב. שלום שלום. הרי כתוב את הפסוק, ראה נתתי לפניך את הטוב ואת הרע ובחרת בחיים. הרי ליהודי יש בחירה חופשית כמו נכון. שכתוב, אם כך מדוע אדם שבוחר ברע בחטאים מקבל את עונשו בעולם הבא, וזה בעצם גיהנום, אם כך זה לא בחירה חופשית, זה לא חופש, מקבלים עונש. זאת השאלה, נכון? כן. היא כתובה לפניי. ובכן, רינה, יש בחירה, ועל הבחירה יש שכר או עונש. את יכולה לבחור מה לעשות, אבל גם הקדוש ברוך הוא בחר מה לתת. והוא בחר ששכר הבחירה בטוב זה חיים, ושכר הבחירה ברע זה מוות. הוא אמר לך תבחרי, אבל תדעי שעל זה מקבלים כך ועל זה מקבלים כך. עכשיו את מחליטה במה לבחור, מותר לך לבחור מה שאת רוצה, אבל מותר גם לקדוש ברוך הוא לתת עונש כמו שהוא החליט, והוא אמר מראש. במה בחרת? תן לה לדבר, למה אתה מונע אותה? כן. אני בחרתי לעשות את החטא. אשאל אותך שאלה. אש שורפת, מים מצננים. אומרים לך, בבקשה תבחרי, להכניס את היד לאש או למים? בחרתי לאש, למה אני מקבלת עונש? לא עונש, את רק נשרפת. זה לא עונש, זה מציאות. מי שמכניס את היד לאש נשרף, מי שמכניס למים מצטנן. זה מציאות, זה לא עונש. השם אמר, מי שעושה חטא מקבל כך וכך, מי שעושה מצווה מקבל כך וכך. זה מציאות, זה לא עונש, זה המציאות. רק קוראים לזה עונש, למה? כי זה לא שכר כזה טוב. אז קוראים לזה עונש, אבל זה מציאות. אז אם כך אין כאן שום בחירה. ודאי, נכון שיכולת להכניס את היד למים? למה לא הכנסת למים? כי את רוצה להתחמם. מי שמתחמם נשרף, מה לעשות? טוב, הבנתי, תודה רבה. תודה גם לך, תודה.